רגע. נעזת בספרים. קודם היא צריכה להקליט את הפייבורט שלה. אנחנו פה. רגע. תקליטי איך הם אוכלים פליטה, תקליטי. צלמי טוב. תות בננה. אז את יותר מדי קרוב. אין לי עוד כאלה. חכה. אלברט, אתה יותר מדי שמן, חכה. לא נכנס לך למצלמה. לא. זה נצלם אותה. תביא. מפה תחזיקי, למה? אם לא, זה לא... שיומה, תפוס את אשתך. למה היא בורחת? How about I record all of it? אפ. Go. Go. Go, go, go. אנה, אינג'ל. יאה. לא, אני לא סוגר כלום עם האצבע. יאללה בואו. אנחנו הולכים לצלול בים לתפוס דגים. דה. תעשו דגים על האש לצהריים. אם היה פה דגים. אני מצלם את הערים, תראה איזה גרוע זה. אומייגש. סבטה רוצה ללכת למסע. אאו! אני אעלה אותך. אאו, אאו, אאו! איפה קובי? בים, במים. איך תיכנסו? אני אצלם אתכם. ועוד נצלם. זהו, close it? Yes.